טוב, אז באתי לראות דירה להשקעה, אבל זה רק השלב הראשון. בעצם כשאני יוצא מהדירה, במקום ללכת לראות עוד דירה או להתחיל לעשות בדיקות, אני קודם כל מתחקר כל אדם שבסביבה, כל שכן, כל מוכר בחנות, במכולת. כל אחד יכול לתת לי המון מידע, מחירים למטר, מגמות שכירות, כמה ניתן להשכיר, כמה עסקאות יש באזור, ועוד ועוד ועוד. וכמה עולה? נראה 65 מטר, כמה עולה? אני חשבתי להציע 700. אני רואה שהדירה היא משופצת, נכון? הדירה למעלה משופצת. כמה אתם משלמים פה שכירות? פשוט ראיתי פה חנות ליד למחירה. היא הרבה זמן החנות הזאת מוצעת למחירה? מעט זמן? אז רציתי לשאול, יש פה תנועה, מרכז טוב, כמה שווה פה חנות? כמה אפשר להשכיר? לא? את סוחרת פה? זה מספרה שלך? לא. אפשר לשאול כמה שכירות אתם משלמים? Сколько деньги?